למבנה על הראש. הוא חלול בפנים. זה קונסטרוקציה אני לא הבנתי איך אתה למדה בסקסו. ממש קונסטרוקציה שזה את נראה... לא ראית איך בנו את זה. את ראית איך בנו את זה. שלב שלב. ויש בפנים בדים ומטבחות. זה ממש מבנה שלם. זה מבנה שזה כבר בור בשלמה. על זה שמים את הכובע. אחר כך יש כמו עגילים כאלה, אבל זה לא על האוזן, זה כבד, אז זה על הכובע. כן, ממש, זה קונסטרוקציה. אבל מעניין מה שכן, שאני לא ידעתי אף פעם. לא, אבל השאלה היא כן להתייחס. אני מניחה שזה מהשורש הזה, אבל זה לא, המקור הוא לא ביטוי מודרני. אבל הפירוש הוא פירוש. מזל טוב. תודה. זה פשוט את כל כך נהנית מהקפה. אנחנו נקבל תמונות, מה? מעולה. לא, מה זה שלי זה לא צריך לעמוד במקום. כן, תעברו לכאן. רגע. כן, כן, גם ככה. לא, אבל פה. רגע, יוליה. ירקה לאכול משהו? מספיק. טוב, מספיק. עכשיו היא סובבת את הראש. קפה שלי, בסדר. קהילה נגד יתושים. כן. זה נראה זה כזה יופי. כן, כן, ודאי. אבא. תחילה. הם עושים את זה בעלונים ביום. תודה רבה.